בוא תראה, יצא לנו הזמנה של וולט. ברזילאי, חסה, בצל, עגבניה ומלפפון חמוץ, ומנה ראשונה, כנפיים. כמו שאתה רואה, הכנפיים שלנו עוברים בישול. אז למה הם עוברים בישול? מה הסוד? ברגע שהכנפיים עוברים בישול במים, בישול יחסית טיפה ארוך, הוא יוצא כמו קונפי, הוא יוצא רך, ג'וסי, אנחנו מורידים אותו לצ'יפסר לסגירה, שיהיה קריספי מבחוץ ורח מבפנים. זה למה אתם מתים על הכנפיים שלנו, זה הסוד שלנו. למה ההמבורגר שלנו כל כך מיוחד? אז פה בעצם אנחנו סוגרים את ההמבורגר משתי הכיוונים. אנחנו לא באים לבשל אותו על הפלנצ'ה, רק לסגור אותו, שכל הג'וסי, כל השומן, כל המיצים שלו יישארו בהמבורגר, שזה יתפוצץ לך בפה. אז אנחנו סוגרים אותו על הפלנצ'ה, על חום ממש ממש גבוה, דקה מכל כיוון, ואז אנחנו מעבירים אותו, בוא אחריי, לגריל. שפה בעצם הוא עובר את התהליך ההכנה של הבישול שלו, רק על הגריל, עם כל העשן, הכל, פה בעצם הוא מקבל את כל הטעמים המיוחדים. כמה דקות והוא יוצא ללקוח. אז כמו שאמרנו, בואו נראה אם אתם זוכרים נכון עם מה מגיע הברזילאי. כל אסדו ואננס, תראה איזה חתיך, בוא סתכל, בוא איתי, בוא אחריי. תראה את האסדו, תראה כמה שומן, איך הוא נמס לבפנים, איזה כיף. גירה קטנה עם הצ'ילי המתוק, עכשיו הוא יקרמל אותו יפה, ויהיה ממש טעים. אתה בטח שואל למה החור החמודי הזה. הברזילאי שלנו מגיע עם אסדו, אננס ובצל מקורמן. ככה יוצאת הזמנה של וולט מושלמת. שיהיה לכם בתיאבון.